מגיע אלינו למשרד, לקוח, לפגישה, ומתאר לנו סיטואציה. הוא נכנס לניתוח שבסיומו הוא יצא עם נזקים חדשים שלא היו קיימים לפני הניתוח, או שהניתוח לא השיג את מטרתו, ובמקרים החמורים יותר גרם לנזקים משמעותית קשים יותר שילוו אותו לצמיתות. אני עורך דין אוהד אלטמן, ומשרד עורכי הדין שלי עוסק בתביעות בתחום הרשלנות הרפואית, תחום שאני עוסק בו באופן אינטנסיבי מזה כ-18 שנים, ביחד עם שותפי, עורך הדין אלירן פוקס. מגיעים אלינו למשרד לקוחות עם שלל מקרים ואירועים ומתארים נזקים שנגרמו להם, על מנת שאנו, עורכי הדין, נברר האם הנזק שנגרם הוא תוצאה של רשלנות, כשל כלשהו, אצל הרופא או המוסד הרפואי, אצלו אותו לקוח טופל. במידה שברורנו מעלים שאכן כך היה, ומדובר בנזק שניתן היה למנוע אילו היו הרופאים מעניקים את הטיפול בהתאם לכל כללי הרפואה הטובה, הרי שניתן להתקדם להגשת תביעה לקבלת פיצויים בגין כל נזק ונזק שנגרם כתוצאה מהרשלנות הרפואית. אם אתם סובלים מנזק גוף, אתם מוזמנים לפנות למשרדנו, אנו נלמד לעומק את פרשת המקרה, ובמידה שיש לכם עילה להגשת תביעה ולקבלת פיצויים, נשמח להעניק לכם את השירות הזה מכל הלב.